לכבוד יום העצמאות ה-60 למדינתנו האהובה ישראל, הכנתי מדריך שמסביר בפרוטרוט איך להיות ישראלי על הכיפק, ולא להיות אשכנזי מאפן כמו אח שלי תור. לזאת ובהתאם לכך, על מנת להדגים לכם דוגמית, החלטתי לעשות סרט תעודני על המנגל המשפחתי שלי, המנגל של ברוכיאן. טל, ממי, את צלמת? כן, אבא. הנה המקום, בואו, תביאו את הדברים. ישראלי צריך לדעת לנפנף על מנגל, כמו אבא שלי, שמעון ברוכיאן השני. המנגל הוא החוליה המקשרת בין הישראלי לקבב שלו כביכול. בן, אתה הופך ונהיה לגבר. גבר צריך לדעת איך נפנפים על המנגל. מה זה? מה צריך להיות? איך אתה מנפנף? תראה איך גבר מנפנף. שמעון! מה? אתה לא חושב ששכחת את הכפרורים? ישראלי, אם הוא רעב אז הוא צריך לאכול חומוס טעים, כמו אבא שלי, שמעון ברוכיאן השני. החומוס הוא הסמל של הדו-קיום בחיים של הישראלי, שפעם היה ערבי. אישה! פנקי אותי בחומוס! אני רואה שאתה אוהב לעשות פוזות מול המצלמה, אה? אין בעיה. הנה החומוס שלך! אין חומוס! איזה אוכל יש? את הגפילטע פיש של תור. גפילטע פיש, מה זה צריך להיות? זה אוכל, מה אתה רוצה? תחזיר ערבי שלי, אני לא יכול איתכם! אשכנזי מאפן. מה? גם כן! רגע, חברים! דבר אחרון, ישראלי צריך להתכונן לאודישנים של העונה החדשה של כוכב נולד ברוך השם. כישראלים, כוכב נולד היא הברכה הכי גדולה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. משפחה, מוכנים? כן! את צלמת אורטל? כאן נולדתי, כאן נולדו לי כל חיי, כאן יקלו לי את ביתי מחבותה! מה צריך להיות? אמרתי לך למה נור? לא דומיז'ור! המשפחה הזאת... וזה למה משפחת ברוכיאן היא המשפחה הכי אסלית בישראל. אני מקווה שהמורה נחמה תיתן לי ציון נחמד, למרות שהיא נראית כמו קרנף. ביי!